שעשיתם בשיעור הקודם. בשיעור הזה נלמד את תנועת הגלים. איפה אני מתחיל? זה מאוד פשוט. קודם כל אני מטה את הראש, אחר כך מטה את הכתף, ממשיך עם הגוף, יורד וחוזר כלפי מעלה. ושוב אותו דבר בצד השני, ככה, הכתף, הגוף וחוזר כלפי מעלה. אני עושה ככה, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. על זה אני מוסיף את הרגליים, אז שוב, ראש, כפיים, פה אני פותח את הרגליים, ואז אני סוגר. אותו דבר, ראש, כתף, גוף, רגליים, וחוזר למעלה. מהרגליים אני פותח, ומעלה טיפה רגל, וסוגר. פותח, מעלה, וסוגר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו אני עושה את כל הגוף, תסתכלו, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אחרי שחזרנו על זה כמה פעמים, עכשיו אנחנו נעבור על קצב 1, 2. בקצב 1-2 יש הבדל קטן, מיד פותחים הרגל, זאת אומרת אני מתחיל גם עם הראש וגם עם הרגל ביחד. 1-2, 1-2, 1-2, אפשר גם להוסיף ידיים. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. ועכשיו נעשה את זה יותר מהר. מוכנים? 3-4, 1-2, 3-4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, אני מקווה שנהניתם בשיעור, נתראה בשיעור הבא.